ציון דרך החליט להשתגע הפעם לחלוטין. לחלוטין. והזמין אישה אהובה, יקרה, מוכשרת, בלבי התימניה, בלה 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 בלה. אוסי דרוקר. מה העניינים? ברוכה הבאה. הלו. זה למות. מה קורה? ציון, מי יקשיב לנו בכלל? באמא שלך מי יקשיב לנו? מה יש לשני אנשים בגיל 50 לדבר שיעניין מישהו בפודקאסט? את כפרה בת 50, אני עוד לא. אני מושך את 49 שלי, יש לי זמן עד יולי. אותו דבר. את בת 50. בסדר. מה זה מי יקשיב לנו? את יודעת כמה אנשים יקשיבו לפודקאסט הזה? זה טירוף, את יודעת, בדרך כלל באים לפה אנשים, יושבים, מדברים על החלמה, על תהליכים, על טראומות, איך אמרתי מקודם, כל יום בחייך. סך הכל יום רגיל אצלך, התעסקויות האלה. לא הבנתי, במה אתה מתעסק? שתהיה לי בריא זה טלפון, עם כל טלפון שלך זה פרק בסדרה. כן, אין מה לעשות, אוסי, זה המהות בחיים שלי. לא יודע, לפעמים הדברים בוחרים בך, לא אתה בהם. אוקיי, אתה יכול לברוח. אתה יכול לברוח. גם אני, שתי הבעלים שלי בחרו בי, ברחתי. אז זה משהו אחר אבל. לא. זה משהו אחר, אני כל החיים ברחתי, 41 שנה ברחתי. אתה לא ברחת, אתה צללת. נכון, אז ברחתי. לברוח אני מדברת מישור, לרוץ, לא... בסדר, את ברחת משברים, אני כל החיים ברחתי מהחיים. וסוף סוף החלטתי להיות שור בחיים, ולעמוד ולהתמודד. אז אני לא יכול... מה עושה לך לראות אדום? וואה, האמת שתלוי מי לובשת את זה. אתה בחרת להיות שור, עכשיו בוא. מה... אני מאוד אוהב אדום. אז אדום לא מטריף אותך. מה? מטריף אותך אדום? לא מטריף אותי, אבל אני מאוד אוהב אדום. את יודעת למה? כי הבת זוג שלי מאוד אוהבת אדום. בת זוג שלך אוהבת את כל הצבעים. לא, היא אוהבת אדום במיוחד. אם זה יקר. אם זה יקר זה נכון. זה ממש נכון ההערה הזאת. אז מה העניינים? מה קורה? וואלה. מה איתך? קודם כל, אני שמחה שנפלנו ככה על ההפסקה של הפסקת אש. אז כדאי שאנחנו נסיים הפודקאסט הזה, כי אני חוזרת לבונקר. את חוזרת לבונקר. באמת, איך אתם עם המלחמה הבאה? אז אני אגיד לך מה, אני מסבירה את זה לאנשים, כי הם חושבים, הרי הרבה חושבים שאני אמיצה, כי יש לי ביטחון עצמי, אבל זה שתי דברים שונים, אין קשר בין אומץ לביטחון עצמי. את טוענת שאת לא בן אדם אמיץ, עושי? לא, עכשיו יש הזקה, חיים, אתה לא רואה אותי עכשיו חודש, דבר איתי שזה נגמר, כאילו, לא. אוקיי, אבל אני רצה על המקום כמו מיקמיק. חייב לראות אותך חזקה. כזה דבר. לא, כי את הקופצת את מכירה שיש הזקה? מה זה קופצת? אני יותר גרוע מזה. את רצה? בלילה, לא, כבר שאין הזקות, אין לנו עכשיו הזקות כמה ימים. אני ישנה, אני חולמת על הזקה, ואני מתעוררת בבעלה לממד, ואז אני מגלה שזה החלום. אני יוצרת לעשות פיפי בהתראה של החלום. כאילו זה... אוקיי, אז הפוגה מהמלחמה, שתקף נגמרת אגב, היום בבוקר הודיעו. אני מודיעה לכם עכשיו שיש לי טיסה לשבוע הבא. חכו עם זה. ואם נתקעתי בחול, לא לחלץ אותי, לא טיסת חילוץ, לא לבדוק גם מה איתי. לא לחלץ אותי, לא טיסות חילוץ, לא, תתקשרו שנגמר. אין צורך בלחלץ אותי איפה שאני לא אהיה. יש איזו תחושה של ממש נמאס לנו כבר מכל המצב הזה. לא, תקשיב, יצא מזה גם דברים טובים, מלא דברים טובים קרו. מה למשל? בעלי לא רוצה שיגמר המלחמה בכלל, הוא לא בקטע, הוא מקבל ארוחות, הבית נקי, הוא גם יכול ממש לדבר איתי, הוא רואה אותי, הוא מתרגש. כאילו, לפעמים אנחנו בנפרד, ואנחנו אומרים ניפגש בממד עוד חצי שעה, כזה, אבל בגדול הוא ממש מבסוט מזה. המון בנפיט יוצא לו מההחלטות של טראמפ, אה? מקבל ארוחות גורמה, זה, כן. איזה כיף זה. ומה את עושה בין לבין? אז אני, דבר ראשון שעשיתי זה נסעתי לסטודיו שלי, לקחתי מלא אבנים, סברובסקי וזה וזה וזה, ופיצ'פקס וכאלה להדבקה. וכל מה שמצאתי בבית פשוט הדבקתי עליו, לקחתי נעלי עקב והדבקתי אותה משובץ, הפסתי חזייה, שיבצתי אותה. כל מה שאני לא משתמש בבית. בגדול אם סטיב היה עומד רבע שעה, הוא קם מודבק. כאילו... אם הוא עומד כבובת הדגמה רגע. מלא דבק, שאפתי דבק. המון דבק, אולי תספרי לאנשים מה את עושה רגע, זה הזמן. למרות שחצי עולם מכיר אותך, ואת לא תחדשי לאף אחד כלום. בטח שאני חדש, אני בעצמי לא יודעת מה אני עושה. אז מה את עושה? עשייה. אני מדביקנית. אני מדביקה דברים. מדביקה דברים. אני מדביקנית. חתיכת אומנית, בואי נגיד ככה, אבל מאוד צנועה, אני אוהב את זה.
אני לפני כמה זמן, מישהי אמרה לי, החליטה שאני אומנית, וזרמתי איתה, כי הבנתי שאין שעות, אין ימים. אז זה תואם את ההגדרה של אומן. לא, זה תואם את החיים שלי גם ככה לפני. אז אני נולדתי אומנית, ואז הבנתי את זה, שזה תואם לי את השעות העבודה שאני לא רוצה לעשות. אוקיי. כאילו פחות. אוקיי. איפה הסטודיו? בנווה צדק כרגע, באיזה בניין. מה את מדביקה בעיקר? את מי את מלבישה עם ההדבקות שלך, עם כל כך הרבה דבק? אני מלבישה ככה. בגדול, כל מי שיש לו שמחת חיים. אוקיי. אי אפשר ללבוש את הדברים שלי אם אתה דיכאוני או אתה בן אדם מבואס. כי הכל צבעוני והכל נוצץ והכל מוגזם ונוצות וכל מה שעבר לידי בדרך נגזר, נדבק מחדש. איזה מדהים זה מה שאמרת עכשיו. זה לאנשים שמחים. את כל מי ששמח. בדרך לפסטיבלים, בדרך למסיבות, בדרך לאירועים, בדרך whatever. רק כי אנשים מוצרים בדרך למקומות טובים. אין מה לבוא אליי אם אתה בדיכאון. אל תבוא אם אתה בדיקי. אל תבוא, לא צריך. תבוא שמח. כן. תבוא שמחים. זה חשוב. כן, אני פשוט באמת מאמינה שמה שאני עושה משנה תודעה. זאת אומרת, ברגע שאתה שם משהו, כובע מטורף על הראש, אני רואה אנשים משתנים לתוך ההתלבשות. לתוך הדמות, לתוך הלבוש. בדיוק, אנחנו שמים מוזיקה, אני כאילו, יש לי חוק כזה שמישהו מגיע אליי, הם יודעים שקודם כל להתפשט. אין תא הלבשה, אין כלום, קודם כל תתפשט. ברגע שאתה מופשט, יש לי את מי להלביש. אם אתה בא לבוש, אין לי להראות לך. אני מלבישה, אני לא... אוקיי. אני מלבישה ערומים, אני לא מלבישה לבושים. מה הביא אותך בגיל 50 להלביש ערומים, אוסי? אני חושבת שאני פשוט לא טובה כנראה בשום דבר אחר יותר מדי. זאת אומרת, הייתי הכל בחיים. וואי, ממאפרת, למורה לפילאטיס, לחנות בגדים, חנות פרחים, מלא דברים. אוקיי? אני כאילו מאוד משתנה כל כמה זמן. אז עכשיו אני מלבישה, אין לזה שום, כאילו... אני גם... כן. את אומרת, בהתאם לנרטיב חיים שלך, אין הסברים, אין עומקים, אין יותר מדי סיבות. אין עתיד, אין תקווה, אין חלום. פשוט ככה. זורמת. אני בן אדם שמח וזורם. מה שבא, בא. ואם לא יבואו להתלבש, אז אני בטח יהיה, לא יודעת, מורה לספרות. זה לא משנה בכלל מה אני עושה. כאילו, באמת זה לא רלוונטי. אם את תהיי מורה לספרות כפרה. יואו, תקשיב. זה יכול להיות מאוד מעניין. מורות ואני. אני בטוחה שאי שם יש מורות שרואות אותי והן מזדעזעות. תגידי, איפה גדלת? נולדתי פתח תקווה. אוקיי. אבא שלי היה שחקן כדורגל וזה וזה וזה, השתקענו פתח תקווה, ועברנו בגיל 7, 8, 9 כזה, עברנו לרעננה. ואז רעננה, ואחרי זה משם כל מיני. הרצליה פיתוח, תל אביב עכשיו, כבר כמה שנים טובות, 8 שנים. תל אביב זה המקום הכי שקט ורגוע לי בעולם. תל אביב הוציאה ממני שקט, האטרף שהיה לי נגיד בהרצליה פיתוח, שכביכול מקום שקט, רגוע, בית על הים וכאלה, לא היה לי שקט. את צריכה את השקט בתוך רעש. בתוך הרעש של תל אביב יש לי שלוות נפש, וואו, וגיליתי את זה חודש אחרי שהגעתי לתל אביב. כן, את מאמינה בזה שמקום רועש לאנשים מסוימים, צריך מקום רועש וסוען וזה בשביל למצוא את השקט שלהם בפנים? ברור, ברור. נהיה לי מין שלווה נפשית, קודם כל כולם מטורפים יותר ממני. בפיתוח אני הייתי משוגעת. בתל אביב אני הנורמלית. זו נקודה בהחלט. מה אומר? החיים? כל יחסי, בדיוק השיחה שרצינו להיכנס אליה בשלב, שכולם, קשה להם בתל אביב, קשה מלחמה, זה דיכאון, אחרי המסיבה, אנחנו לא יכול, יאללה. טייפתי וחפי. הומו. אז נו. אז בואי נדבר על זה קצת רגע. בואי נדבר על זה. היית צריכה באמת... איפה זה פוגש אותך, ציון? איפה זה פוגש אותך? היית צריכה באמת מקום רועש, צבעוני, סוען, שיש בו 200,000 מטורפים יותר ממך בשביל להבין שאת רגע נורמלית? כן. שמה זה נורמלי? כן, לא, בסדר, כאילו, את בסדר. אתה יודע, אתה נכנס לסטודיו, אתה הבנת את האירוע. נורמלית את לא כפרה. אמרתי בהתחלה, את המשוגעת הכי נורמלית שיש. אוקיי? את משוגעת לחלוטין, אבל בקטע טוב. אז אני מאמינה שאנשים שמתחברים אליי, זה מצחיק, יש לי המון חברים בתל אביב שהם בגילה 25, 30, כאילו זה טווח החברים שלי. צעירים ממש. כן. והם מוצאים אצלי שקט, כי אני נותנת להם הרבה רעש. ודווקא איתי, קל להם לדבר איתי, קל להם לספר לי, קל להם לשתף אותי, כי גם התגובות שלי בדרך כלל הן לא הגיוניות בכלל, אז כאילו זה מוציא אותם מהקופסה, שלה, וואי, באמת מה שקרה לך זה מסכן, בוא תלך לי פה, צא לי מהמקום. את לא קונבנציונלית בעליל.
לא. בתגובות שלך בשיח וזה. אין לי זמן, תקשיב, אנחנו, או באמת, אני לא רוצה עכשיו משפטים, פתגמים, אבל באמת אנחנו אורחים בעולם. התכלס שלנו לא יודעים מתי זה ייגמר. נכון. אוקיי? אנחנו יודעים איך באנו, לא יודעים איך נלך ומתי. עכשיו, אני באה אורחת למקום. אם אני לא יכולה ליהנות בו, ויהיה לי כיף, אני יכולה לפתוח את המקרר, אני יכולה לדבר, אני יכולה לעשות מה שבא לי, אני יכולה לשמוח, אני יכולה לשמוע מוזיקה, כל כך הרבה אנחנו יכולים לעשות פה בתור אורחים. כאילו מה, נבחר את הבאסטה? אבל זאת שנייה לא יהיה אולי. אז אני על רצף הנאה. וואי, זה יפה, אני על רצף הנאה. אבל יש שיגידו, תשמע, זה מנותק קצת, אין בך עומק, את לא מתייחסת, את לא יודעת להקשיב, אין אירועי חיים. זה מאוד עמוק מה שאמרתי לך עכשיו. זה הכי עמוק מה שאמרתי עכשיו, אבל יש כאלה שיגידו, מה זאת אומרת על רצף הנאה? כל הזמן הנאה, צחוקים, אם בא בן אדם קצת משתף, קצת לעומק, אז מה, תגידי לו, וואי, באמת, זה קרה לך, לא, את לא כזאת, את כל הזמן הלאה וקדימה, עונה, ותפסיק לבלבל את הביצים. עכשיו, שאתה מדבר עם מישהו, ומשתף אותו משהו רע שקרה לך, אתה רוצה עכשיו שהוא ירחם עליך או ירים לך? אני רוצה שהוא ירים לי. אז זה מה שאני יודעת לעשות. אני לא מוזמנת להלוויות, שבעות וזה. נגיד שבעות, אני הולכת מהיום החמישי, אם זה מישהו קרוב. כי אני הורסת את השבעה. אין לי את היכולת לשבת להשתתף בצערם. אני הורסת את כל השבעה, אני אהיה שמח. אבל זה השיתוף בצער. אז כשאני בא לשבעה ואני עושה שמחה לאבלים, זה מהות ההשתתפות בצער. אני יודעת להביא פחמימות ולצחוק על מה שהיה. אוקיי. אין לי את החלק של המסכנות. מאיפה זה בא, עושי? כל השמחת חיים הזאת, כל הבחירה הזאת ברצף הנעתי, כמו שאת מגדירה את זה, כי בואי, אני מכיר אותך, יש אירועי חיים. יש אירועי חיים, ברור. עכשיו, מה שהחיים מפגישים אותי זה לא, אז בדיוק מה שאמרתי לך, החיים מפגישים אותי עם הרבה סיפורים לא נעימים, אנשים לא נחמדים, סיטואציות לא טובות, התגרשתי פעמיים עד גיל 26, אבל בסוף, אני הוזזתי את הדברים האלה, אני לא מתעמקת בהם, אני בנקסט. כאילו יום חדש, ידיים, רגליים, ראש, וואו, תודה, הכל טוב. מה? אסירת תודה על הקיים והלאה וקדימה. כן, ואפילו לא ממחשבה, זה כאילו, זה פשוט בא לי. סוג של דיפולט. פאק ביצור. זה סוג של דיפולט, אצלך. כן, זה קצת מבאס. קמתי בבוקר, תודה רבה. זה קצת מבאס לי עוד חברה שבאה להתבכיין אליי. כן, ממש. לא כן. זה בדיוק מה שאמרתי, יש אנשים שיגידו, תשמע, אין לי מקום ללכת להיבחן אצל אוסי. כן, כן. ועדיין כל הממורמרים, כל הממורמרות, כל האנשים שקשה להם, כל אלה שבפרדות, כל אלה שבבעיות, באים לאוסי בסוף. כן, כן, ואני מקלקלת להם את כל האירוע. מקלקלת להם, מבאסת אותם. מציעה אותם בשנייה מהדיקי. מציעה אותם מהדיקי בקטע כאילו, כן. אתה יודע, זו גישה מאוד מעניינת. כאילו, אני פוגש אותה בשנים האחרונות בחיים שלי. וואי, אתה פוגש מצבים, אם אני בטפלת של אלה, של המטופלים שלך, אני לא יודעת לאן זה יגיע, אין לי אחריות על מה שקורה, אבל זה ניסיון מאוד מעניין יכול להיות. אני הייתי אומר, בואי לא ננסה את הגישות האלה עם אנשים. לא, אנחנו חצי שעה, אני שעה וחצי אתה. יהיה לי מקצה תיקונים ארוך אחר כך. אין לי אחריות על זה. אם ניתן לך, אין לך אחריות, בדיוק. אין לי אחריות על... אני אומר, זו גישה מאוד מעניינת לחיים. כי בסוף באמת אנחנו עורכים פה, באנו לזמן מאוד מאוד קצר. כאילו... מי יותר מפחות. למי יש זמן אבל? להתעסק בכל השכלי הזה, בדאונים האלה, בדיוק, אין לי את האנרגיות להתעסק בזה. כן. אני כאילו ביום קשה, אז אני מדביקה יותר אבנים. כאילו, אתה יודע, שמה מוזיקה, מוזגת לי איזה וודקה רדבול של החניונים. של החניונים. קונות איזה דרינק חניונים של הילדים, לפני שהם נכנסים. כן. עושה לי דרינק, שמה לי מוזיקה, סוגרת את הדלת של הסטודיו, ואני בכיף שלי, יוצא דברים מהממים. עובדת, יוצרת. כן. אין לי, תקשיב, שנים אמרו לי, את צריכה טיפול, אבל תתחיל טיפול. פעם ילדים אמרו לי, אמא, אולי, אתה יודע, את עברת בחיים הרבה... באמת כאילו, לפעמים את כל השמחה הזאת לא מכילים טוב. הילדים שלי נורא מסכנים, אין לי מי להתבכיין. למה הם נורא מסכנים? כי אין להם למי... אליי לא אפשר להתבכיין. אני יכולה לתת להם כסף שיכול טיפול, להתבכיינו למישהו שיש להם כוח לשמוע אותם שעה. לי אין כוח לזה. זה מטורף שאת אומרת את זה. באמת, אני אשלם להם על כל טיפול שהם רוצים. אז פעם אמרו לי, אמא, את צריכה טיפול. אז זה היה ממש מגניב, ולקחתי טיפול בזום. אוקיי. בלי פרונטלי. אין צורך. כן. ואמרתי, מראש אני אשלם 10 מפגשים. אוקיי. עם אישה דתייה מהממת, מקסימה, שישבה באמת, שמע. באמת חרבשתי אותה 10 מפגשים. ביום שהיא שאלה אותי, רצתה להיכנס איתי על הילדה שבי, ואיך אני רואה את הילדה שבי, ונתחבר לילדה שלך, כי הילדה שלך זה הילדים שלך, ומה שהם הילדים שלו, של הילדים שלהם. אמרתי, מעולה, נכון? תני לי כמה ימים לחשוב על הילדה שהייתי, ואני כבר אחזור אלייך. ואז לא חזרת אליה. מכרתי את המחשב.
תקשיבי, איזה קיצוניות עם הומור. מה שלך? עד שנפטרתי מהילדות שלי, את רוצה להחזיר אותי לילדות שלי, אני באתי תקינה, למה לפתוח פצעים? אבל אני חושב שיש פה נקודה מאוד חשובה, שלא שמת לב אפילו מה אמרת, או שכן בעצם. עד שנפטרתי, כן. מהבעיה של הילדה שבי... אני לא קוראת לזה בעיה, את הילדה שהייתי, להורים שלי זה הבעיה. אוקיי, הילדה שהייתי, להורים שלי זה הבעיה. מעניין שאת מגדירה את זה ככה, להורים שלי זה הבעיה, לי לא הייתה בעיה. אני גיליתי אחרי הרבה שנים, שכל השנים שאמרו לי שאני בעייתית, והפסקתי ללמוד, ועושה רעש בכיתה, ומחליפים אותי כיתות, ואני בעייתית, באמת, ההורים שלי ניסו הכל. לסגור אותי בחדר, לשחרר אותי לבית ספר וללכת למצוא עבודה, ומטפלות ועניינים, באמת הם ניסו הכל. ובסוף אני הבנתי, אחרי הרבה שנים, אני הייתי דבש. הם היה להם בעיה. הם לא שחררו אותי. תשחררו, הילדה טוב, לא תשחררו, לא מפריע. לא התמכרתי לסמים, לא נגעתי בסמים, לא עשיתי שום בעיות. בסך הכל לא אהבתי בית ספר, פחות מסגרות. ולא היו מודעים לזה שאפשר לעשות דברים אחרים. דווקא היום, כאילו, הרבה יותר יש מודעות לזה. כן, אבל לך הדביקו את הלייבלים, ילדה בעייתית, ילדה בעייתית, ילדה בעייתית. בעייתית. גם האמת שהאחים שלי, החארות האלה, היו אחלה ילדים. אז הם הדגישו את ה... אתה יודע, כמו שאמרתי לך, הכל יחסי. מפחות מיותר. אלה חננו, הם עדיין חננו אותי, וילדים טובים כאלה. אני לא באה לארוחות שישי, אין אצלי חגים ומועדים. אני, כאילו, ההורים שלי רוצים לראות אותי, הם באים אליי. זה הקונספט. פשוט, זה לא אני, זה הם. פשוט לקח לי כמה שנים להבין שאני מהממת. את באמת מהממת, אוסי. זה לא קשור אליי, הבעיה שהייתה אצלהם, אני הייתי מושלמת, אם לא שחררו אותי, הכל היה טוב. אבל את מבינה למה עכשיו אני מתכוון? עד שהתפטרתי מהילדה שעשו אותי, כאילו, אני בכלל הייתי שלמה עם הילדה שהייתי, אני לא מרגישה... בגלל זה התחתנתי בגיל 20, כאילו, בוא נשחרר את הפינה של בית, הקונספט. אוקיי. וזהו. קצת מוקדם מהר מהמסגרת. כן. אני אישה נשואה, אני כבר לא גרה איתכם. יום הולדת 18, ההורים שלי אמרו לי עד 18, את לא יכולה לעזוב את הבית. יום הולדת 18, עשו לי אירוע בערים שלי בחצר, חברים וזה, ואני מזוודה ארוזה בצד, כאילו. אז אמרתי, תודה על האירוע. חכה שיסתיים, מכבדת. ב-12, סינדרלה הלכה. תחפשו את הנעל. חפשים. האמת, הם בטח שמחו. אוקיי, באמת, את חושבת? כן, האמת שגם להורים שלי לקח שנים, והיום אני יודעת שהם יודעים שאני, הדבר הכי טוב שקרה להם. שאני הנורמלית. באמת. אז התהפכו היוצרות? מה זה התהפכו? אותה ילדה בעייתית, משוגעת, כל הזמן. אני לדעתי מהמועדפת. המועדפת. לא מאמין שאמרת את זה. בלי טיפת בושה. כן, בסדר גם. אמרת עכשיו, האחים שלי החרות האלה היו ילדים טובים. מה זה ילדים טובים? מה זה היום? אנשים טובים. כן. אוקיי, אז יצאת בגיל 20 מהבית, התחתנת בגיל 20, שזה מאוד מוקדם יחסית. יחסית למה? עוד פעם אתה יחסית. בתימן זה היה זקן. בתימן זה היה זקן? אתה יודע, הילדים שלי אומרים לי, אבל אתם הייתם, הילדה שלי ב-28, אומרת לה, טוב, מה? 28 כבר הייתי גרושה פעם שנייה, עם 3 ילדים, יושבת על בר ונחה. כאילו, את לא עשית כלום עוד. אז היא אומרת לי, לא, את מדור אחר. איזה דור אחר? אני מרגישה דור שלהם. זה הקטע, אני לא מבינה אם מדבר דור אחר. כן. אני ממש לא מרגישה שאני דור אחר. כן, לגמרי. אני לא מבינה מה מדברים. לא, את לגמרי שייכת לדור של צעירים. אני עכשיו, אני בשיא שלי. זה השיא שלך. אני 20. 22.5. 22.5. מחר יום הולדת. וואי, זה גדול. אז בעצם התחתנת, התגרשת, הילדים מנישואים ראשונים? תקשיב, הראשונה מהראשון, השניים השניים מהשני, והשלישי הביא 3. 4 אמהות, 3. זה הקונספט. הראשונה מהראשון, השניים השניים מהשני, והשלישי הביא איתו 3 שהם לא שלך. אימצתי אותם. אימצת אותם. די, 20 שנה כבר. וואו, אז יש לך 6 ילדים בעצם. ו3 נכדים. ו3 נכדים. כן. שחלקם שייכים לסטיב הנכדים או שלך? לא, שלי מתחתן עוד 1.5 חודש. קמתי הבוקר, נזכרתי שיש עוד ממש 1.5 חודש חתונה של הילד שלי. יפה. כן, האירוע עוד לא מוכן, אבל יהיה טוב. יש רב. איך אמרת לי מקודם, אחראית על העיצוב, אבל אין לי עוד סמלה? אין מפה. איזה סמלה. שווים יש עוד מלחמה, יכול להיות שהאירוע היה פחות בקטע עיצובי, יותר נלך על שמחה. שמחה. כן. פחות עיצובי. מה לגבי הקטרינג? איזה מילה על ה... לא, אז יש טעימות עוד יומיים, זה לא בונים עליי. מה את הולכת לטעום? כפרה, ג'חנון עם רסק וביצה? אני אוכלת רק לחם, לא נעים לי. עכשיו, אני מבזבזת להם תואם, כי מותר להביא 6. אבל אף אחד אין אומץ להגיד לי. גדול. מתרגשת לקראת החתונה? לא אוכלת פירות, ירקות, בשר, דגים, אני לא אוכלת כלום בריא. בכלל, הגוף שלי לא נכנס כלום בריא. זה לא בריא לי. לא בריא לך אוכל בריא. לא, המים היחיד שאני שותה זה הקרח בוודקה רדבול.
זה לא יאומן. באמת. לא יאומן. אבל תדע לך שהיום, החלטתי בבוקר, קמתי, עשיתי שיעור יוגה. אוקיי. כי זה נורא תל אביבי כזה, אמרתי, יאללה, התכנסי ליוגה. פגשתי איזו שכנה, אמרה לי, אני ביוגה אתמול, אמרתי, יאללה, היום אני גם נרשמת ליוגה, קמתי בבוקר, הלכתי ליוגה, נכנסתי לשיעור ואמרתי, תקשיבי, אם אני עוזבת באמצע, זה לא אישי. אני רוצה לראות איך זה. אני בודקת. בודקת. החזקתי 36 דקות, דרך אגב. בשיעור? כלב ראש למעלה, ראש למטה, ראש זה, תנשמו. עכשיו, נשמתי מרוב נשימות שהיא אמרה, תכניסו 5, תעצרו 2, תוציאו 7, נהיה לי יותר מדי חמצן בגוף, נהיה לי סטלה. משהו לא בסדר. לא הבנתי מה הגוף שלי קיבל אוויר, שהוא לא עם עשן של סיגריות, הוא לא... הלכתי. לא יכולתי יותר לנשום. כל הרגיעה שלה רציתי להרביץ לה. הרגשתי שאני צריכה לעזוב. עכשיו, לפני 3 ימים עשיתי יוגה הרסלים, פילאטיס הרסלים, הרסלים, תולויים מהתקרה. שם ירחם, מה חשבתי לעצמי? התקעתי בתוך הרסל, נראית כמו... קרבי טיפה את המיקרופון אליי. אתה יודע כמו מה נראיתי? כמו מה? נכון שאתה עוגיות מזל? כן. כזה הייתי בתוך הרסל. היפניות, במסעדה? בתוך הרסל, תלוי מהתקרה. הסיני, כן. אוי, אלוהים. אז אני מנסה גם כל מיני דברים חדשים. אז בגדול, כשאני מסתכל עלייך, אני אומר, זה הבן אדם הכי בריא שיש בעולם. ברור, מה זה? כאילו, את נורא בריאה. באיזה קטע? בכלל, בכל הקטעים. בתור רופא אתה אומר את זה? לא, לא בתור דוקטור. בתור סאטירה. לא, בתור סאטירה. את בן אדם נורא בריא, בריאה בנפש, כל הזמן מחייכת, כל הזמן צוחקת, כל הזמן בבית טוב, כל הזמן חיובית, לא עושה דרמות מכל דבר, כאילו לוקחת את החיים, מה שנקרא על הנייתה כזה בסבבה. כי גם ככה הם עוברים אותנו, מה זה משנה איפה אני אעמוד, מה אני אעשה? יהיו, יקרו. בואי ניגע בנקודה אחת. יאללה, שוט. שהייתה איזה ציון. אני רואה לך, אתה מת. לא, נקודה אחת. אני חייב רגע, אני מת רגע להבין. אני רוצה לראות את האוסי הזאת שהייתה שם באיזה נקודה שהיא ציון דרך אמיתי בחיים שלה, שהייתה בקושי, שהייתה בכאב, שהייתה בסבל. תקשיב, זה לא שאין לי, אבל אני עושה את זה ככה. נגיד, איבדתי את זה קצת, אני עצובה, אני זה, פופקורן, סרט, טישו, סדנת בכי יזומה, מוציאה הכל מתוך בחירה, וזהו, נגמר. הלאה וקדימה. יאללה, נקסט. אני לא חושבת שתמצא הרבה אנשים שהכירו אותי ופגשו אותי בחיים, שיגידו לך סיבה, התלוננה, בכתה, היה לא קשה. לא. זה קצת קולד ביץ' כזה, אבל... אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת למה זה ואיך להגדיר את זה, אבל אני עפה על זה שאני כזאת. גם אני עף על זה שאת כזאת, בגלל זה אני אוהב אותך. אני באמת, זה החיים שלי, תודה, גם אני אותך. אני פשוט מאוד אוספת סביבי אנשים של שמחה. כן. עכשיו, אני מוכנה באמת, כל מי שקשה לו לשלם לו טיפול, לעזור לו, להעביר אותו הלאה, למטפלים טובים. אני לא כדאי לתת את האחריות הזאת בכלל עליי. מראש, זה מתכון לא טוב. מוכנה, שקשה לו לשלם עליי. כן, כאילו, מי יש לו כוח להקשיב למישהו עכשיו שעה שרע לו? אין לי... אבל את עדיין מקשיבה לאנשים המון. אני מקשיבה. או עושה כאילו אני מקשיבה, אני כאילו לא משנה, את מקשיבה לאנשים, את מנהלת שיחות עם אנשים ששעות, אנשים יש להם אינטראקציה איתך בסטודיו שלך, את מכירה את נבחי נשמתם של המון אנשים. לא נכנסים אליי לקנות דברים או להתלבש, נכנסים אליי כי זה אווירה. נכנסים אלייך למועבד. כן, מי שנכנס נשאר 2, 3, 4. אוקיי, אז עדיין, הקונספט הוא יותר המפגש, פחות מה עושים. בגלל זה אמרתי לך, זה לא משנה מה אני אעשה. אז תמיד יהיה המפגש עם האנשים. גם אם זה היה בפרחים, גם אם זה היה בבגדים, גם אם זה היה בזה. כן. זה תמיד קודם כל באים יש בר, אז כאילו קודם כל שותים משהו. נגיד, אנשים נכנסים אליי שאני לא מכירה אותם לפעמים, אני כאילו, רוצה איזה ערק אשכוליות, הם כזה, וואי, באמת? יושבים, ככה אני מכירה את כל העולם ואשתו. אז זה מעניין. אנשים מרתקים אותי. אני מאוד אוהבת בני אדם, אני מאוד מרותקת מאיך שמסתכלים על דברים. פשוט אני חושבת שהגעתי לגיל שהתעייפתי מלעזור להם להוציא מעצמם את הנחס שהם באו איתו. אוקיי. אין לי את החשק הזה יותר של... לטפל בהם, או לעזור להם, או להוציא אותם מזה, ולגרום לכולם להיות מאושרים, והכל עליי. לא עליי, לא קשור אליי. תבוא ביום טוב. תבוא ביום טוב זה חזק. כן, מה קשור אליי? אני בת 50, תבוא אליי ביום טוב. תקשיבי, אני שרוף על הגישות שלך לחיים, מוסי. מה, לא יותר קל? ואז אנשים, תקשיב, זה יהיה מין גלגל כזה, אנשים יבינו שאף אחד לא רוצה בחברתם שהם ממורמרים. אז מראש, הם יהיו פחות. כן. זאת אומרת, את מעבירה את המסר בדרך שהיא מאוד, מאוד ברורה, מאוד פשוטה. לא, גם אין לי בעיה לעזור למי שצריך עזרה בפרקטי. אני בן אדם פרקטי. זהו.
תקשיב, אני אומרת לך, אני מטיילת בתל אביב, אני יושבת בבתי קפה, ואני שומעת את השיחות של הצעירים, קודם כל הבנתי שאני ממש... מה זה דור? יכול להיות שהילדים שלי לא טועים, לא דור, חסר לי, אני בתקופת האבן, אני פלינסטונס. אוקיי. אני שומעת אותם מדברים לידי, על כל ההייטק וזה, והרש, רב, זה, תוכנה, ההוא, ההם, ונעבור ללונדון, וההוא של הזה, מילים, אני אפילו יכולה לתאר לך את המילים, וכאילו חוץ מהמילה לונדון נגיד, שהם עוברים, לא הבנתי כלום. אוקיי. כאילו אין לי מושג, במה הם בדיוק עוסקים האנשים האלה, ועל מה הם מדברים. עובר שולחן הלך, אני עוד יושבת עם עצמי, קוראת דפים של איזה משהו שבטח היה אפשר לעשות בשתי דקות בטלפון, נסה להבין, לא משנה. עובר, מתחלף שולחן, אותו שפה שאני לא מבינה, אבל ניו יורק, הם עוברים לניו יורק. זה המילה שקלטת. אני יכולה להגיד לך כל עיר, לאן מישהו עובר, באמצע למה ולמה, ובאיזה קטע, ומה הוא עושה בחיים. אין לך מושג. מה זה תוכניתן, תוכניתן של זה, של... מה אתם רוצים? במה אתם עובדים, אנשים? מה יש להם הצעירים האלה? מה הם עושים באמת? לא הבנתי. זה הייטקיסטים, זה אנשים שמתעסקים בפיתוחי תוכנות, ובכל מיני הבטחות מידע, וכל מיני יזמויות. אתה מכירה את האפליקציה Waze? כן. זאת שלוקחת אותי, רשמה שעכשיו אני באומן? כן. רציתי להגיע פה, רשם שאני באומן. זה רשם שאת באומן, כן. או בצנע, או בסוריה. זה תלוי בפרצוף, הוא קולט פרצוף. בדיוק, הוא קולט את הפרצוף, והוא מתאים לך את המדינה שאת צריכה להיות. ג'חרי. ג'חרי. אז כן, אז Waze היא בעצם אפליקציה ענקית שאנחנו מכירים בעולם. זה פותח על ידי אנשים שמתעסקים בהייטק. חיים, אני מבינה בזה. הילדה החורגת, הבחורה שלי, היא עורכת דין בוויז. אוקיי, כאילו, יש גם בבית חכמים. יש? כן, כן, פשוט לא מהגנטיקה שלי. כן, מי שמעת נורא טיפשה עושי. נעלו לה. נעלו לה. מבחירה. מבחירה נעלו לה. נעלו לה מבחירה. זה חשוב להגיד מבחירה. כן, ברור. ממש לא נעלו לה כפיים. הכי קשה בחיים זה לקחת אותם בקלות. אתה מבין? זהו. בגדול, אז מה שאני רוצה להגיד לך, אני באמת לא מבינה מה הם עושים. כל המשפיעני רשת וזה, אתה נגיד נורא משתדל להיות צעיר, אנחנו עושים פודקאסט. כאילו, עכשיו הסברתי לך, למה אנחנו עושים פודקאסט? למה פודקאסט נהיה מצליח ומגניב? אף אחד לא מדבר באמת עם אף אחד על כלום. נכון, ופתאום אין טלפונים. פתאום הם רוצים להקשיב לשיחה, וואו, שני אנשים מדברים, איזה מדהים זה. חייבים להעלות את זה, חייבים לדבר על זה. השבוע ראיתי... מיליוני צפיות ששני אנשים מדברים, בוא, שתינו לא כאלה מעניינים, אנחנו מגניבים, חמודים, אין לנו כוונות רעות. מה עשינו בחיים? השבוע ראיתי פוסט שאורי גרוס רשם, אורי, אני אוהב אותך נשמה, הוא רשם, מעניין שאף אחד מהטילים לא נפל על בתי הפודקאסט בישראל. נראה שהוא נפל להאזנה לפודקאסטים בזמן המלחמה, קצת יותר מדי. אבל זה באמת מעניין, כי אין תקשורת כזאת. אני יכולה להאזין לרדיו, אני מאוד נהנית להאזין לרדיו, לשיחות, עניינים, סבבה. במיוחד אלה שרבים, אני מאוד אוהבת את אלה שרבים ברדיו. אתה אוהבת חר קשה. זה מצחיק אותי נורא. ואנשים גם מתקשרים, באמצע היום שלהם, מדבר על שטויות, כאילו, גם לא מעניין מה אתה אומר, כאילו, גם נתקים להם תמיד בפרצוף גם, כאילו, אתה מתקשר שינתקו לך. אז המצב הוא כל כך קשה, שאנשים רוצים להקשיב לשיחות של אנשים. עכשיו, אם מישהו יקשיב לפודקאסט הזה, אני מתה מצחוק, כאילו... את יודעת כמה אנשים יקשיבו לזה? למה? באיזה קטע? כי אנשים אוהבים להקשיב לפודקאסטים, א'. למה לא להתקשר לחבר ולשבת ולהקשיב לו? זה גם נכון, אבל כאילו נראה שאנחנו מתרחקים יותר ויותר מעצמנו ומאחרים. אחד הדברים שאני כל הזמן אומרת, אנשים תשארו קרובים לעצמכם, לאן הלכתם? לאן אתם רצים? ככל שעובר הזמן אנחנו מתרחקים ומתרחקים ומתרחקים, גם מעצמנו, גם מאחרים. את יודעת, במקרה הטוב יש לנו את הגרופים הקטנים שלנו, שגם שם אנחנו נפגשים כל אחד בלהראות... כמה הוא מגניב, מצליח. וכמה הזין שלו יותר גדול, סליחה על הביטוי, וכמה הוא זה הסגר ומה הוא עשה וזה. זה בווייב של... נמי, זה כל האינסטגרם וכל הדבר הזה בנוי על זה. למה אנשים צריכים להראות לי באינסטגרם את החופשות שלהם ואת כל הכיף שלהם וזה סבבה, אני גם מפרגנת לכולם, אין לי בעיה כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. אז מצד אחד את לא מתחברת לדור הזה בתכנים האלו. אני מתחברת לבני אדם, לבפנים שלהם. אני בדרך כלל מאוד מרחמת על הדור הזה, כאילו בקטע של זה לא מתנסה. כאילו באמת, פשוט זה הקל. אתה הולך להזמין קפה. חלב סויה, חלב שקדים, חלב זיבי, חלב, פרה, מומו, נותנת חלב, שותים, חלב פרה, אנשים מסתכלים, אומרים, חלב רגיל? בואו, סויה זה אוכל, לא יודעת, זה כאילו, שיבולת זה לחם, זה פחמימה. חלב, פרה, מומו, חלב, מקרה שיש אפטות עיזים, ככה זה היה פעם. מה? לא הבנתי, מה אתם רוצים? אז את לא שותה תהפוך מפורק.
פורק, פרק אתכם, אני בא ושומעת את המילה, הפוך ופורק. כינוח מפורק. אני נורא מתחבר לזה. מה זה שטויות האלה? כאילו תרבות בעיניי... הבן אדם בא, בחורה לפניי, רוצה להזמין קפה, 40 דקות מסבירה לו את הקפה. את הקפה. הבן אדם כותב, מקליד כוס. הוא סתמק. לא פלא שלוקחים איזה 26 שקל. 20 זה על להקשיב. כן. הקפה היית יכולה לקנות ב6, היית אומרת קפה 6. בהחלט המקצוע בריסטה בא עם המון הקשבה והכלה והבנה. זה שטויות. מה יש להם? את הלקוח, הבריסטות. חבל על הזמן. עכשיו, הם כל הזמן טוענים שאין להם כסף. אין להם כסף, וקשה להם עם כסף, והם צריכים כסף, וכסף. חיים שלי, שאתם הולכים לשבת בנורמה, לאכול צהריים, בגיל 20, או שאתם רוצים ללכת לבנטיפיורי, לאכול ארוחת צהריים, סטייק פילה עם פירה, בגיל 22, יש בעיה קצת עם המימון חיים. כן. קצת תלוש מהמציאות להגיד, אין לנו כסף במונטיפיורי. איך אני יושבת בגילי המופלג, עוד סיפור הצלחה, תפסתי את אלוהים בביצים, יושבת אוכלת שם, ולידי בנות 22, מזמינות את כל התפריט. כן. לא הבנתי, עם תיק של שנל. אבל אין להם כסף. לא, אין להם, מסכנות, הסחירות יקר להם וזה, ויש מלחמה והמצב קשה. אז זהו, זה הניתוק. גם השיחות על המלחמה, כמו שאמרנו מקודם. בין מה שהם אומרים לי למציאות, עובר 18 דורות. לא מבינה על מה הם מדברים בכלל, מה הם רוצים ממני. כן. בואי נדבר על אלוהים שתפסת בביצים רגע. בסדר, מושג קשה. לא, אני אגיד לך את זה בדרך כלל, לפעמים אני מרגישה שאלוהים ריחם עליי, הוא פשוט אמר... באמת? די, כאילו, תעסקתי את השתי בעלים, ילדים, עניינים, 8 עבודות, תיקונים אין לי בעיה לקבל את זה. לא, כאילו, הוא אמר, סליחה, שכחתי אותך, הנה אני פה. מתנצל רגע, עמדת בתור, אני פה. אני פה. אוקיי, הגיע הזמן שלך, ראיתי אותך. או, יש לזה עוד הסתכלות. כן. אל תצחק. אוקיי. לפעמים אני חושבת שאני העונש שלו. שהוא עשה משהו רע. אני עוד לא החלטתי אם אני המזל שלו. אבל גם זה לא בעיה. אם הוא המזל שלי או אני העונש שלו. זה אחת ועונשו. אין לי בעיה. אין לי בעיה. אם זה עונש בתוך אהבה, אם זה עונש, אין לי בעיה להיות העונש. כן. מבינה? זה ממש יפה, אבל זה... יש שם משהו אחר, משהו מאוד מיוחד. אתה יודע, בדיוק אמרתי לו אתמול, איזה מצחיק, כי עכשיו אני בן 50, אני פגשתי אותו, הוא היה בן 50, אני הייתי בת 30. אוקיי, 20 שנה עם סטיב. אמרתי, יודע מה אני עושה עכשיו, אם יש לי גבר בן 30 עכשיו מכיר אותי. וואי, לא יודעת מאיפה להתחיל אם עכשיו בא בן זוג בן 30. איפה, איך זכית? איפה פגשת את סטיב? בגדול, היה לי חנות בגדים וגיסתו, לשעבר, שכבר התגרשה מאח שלו, חזרה לגור בארץ והייתה לקוחה שלי, והוא בא לארץ לבקר, פגשתי אותה במסעדה, במקרה הוא היה איתה, אהלן, התיישבנו כזה קאצ'קס, כל מיני חברים ביחד, כל אחד היה דרכו, אני יום אחרי הייתי שם במקרה עם זוג חברים אחרים, הוא נכנס, היה לבד, אמרתי שלום בנימוס כזה, קבל פניך לתייר, הסבר פניך לתייר. ממש, אבל בכזה, כאילו מחמדות, לא. אוקיי. תקשיב, בגדול כל הרשימה, כל משהו בא איתה, אני לא רציתי. כאילו, אין קשר ביני לבינו, כאילו לא... מה זה אומר? לא יודעת, גם הרשימה שלי הייתה לא משהו, כאילו, היית רואה מה התחתנתי, אבל כאילו, בגדול, סליחה. אוקיי. הילדים שלי הרגו אותי. בקיצור, מפה לשם, הוא בכלל קבע עם הבנות שלו לצאת לשם, והם היו בגיל ההתבגרות, אז עד שהם התלבשו, התארגנו וזהו, הוא כבר יצא, אמר אני כאילו אפגוש אתכם שם. אוקיי. ואז הוא התיישב, קשקשנו זה, הבנות המשיכו לבלות בתל אביב, והוא חזר לשבת איתנו. ומפה לשם, באמת, כאילו, החלפנו טלפונים, הוא נסע לחול, אני לזה, ובגדול שהוא, כל פעם שהוא היה בא לפגוש אותי בארץ, אני שלחתי חברה אחרת, כי אני לא הייתי בעניין של לצאת איתו, אני סתם הייתי בקבל פניך לתייר. לא מאמין לך. כן. וגם הייתי נורא עסוקה, והיו 3 ילדים, וכאילו, ועבודות, ועניינים, וכאילו, לא באמת, גם גדול ממני ב-20 שנה, אני לפניו עזבתי מישהו שהיה גדול ממני ב8, כי חשבתי שהוא זקן. אוקיי. אבל משהו עם הזמן השתנה, והתחלנו לדבר בטלפון הרבה, ואני החלטתי, במקום לצאת, יאללה, אני אשב איתו, מדבר איתו בטלפון. ובשלב שהוא בא, פשוט יצאתי איתו לסרט בקטע שכאילו, it's not a date. וזהו, והוא ניצח. והוא ניצח. הוא ניצח אותי. הוא ניצח. כן, היה בו משהו, קודם כל לא מלחיץ, כי הוא היה טס וחוזר, אז זה לא הפריע ליום-יום שלי.
כאילו, להיות עם ולהרגיש בלי. כן, להיות עם על הילדים שלי, להיות עסוקה בחיים שלי וזה, ושהוא בא, אז כאילו, אז יש סוף שבוע כיפי כזה. האמת שגם הוא תכנן שהוא בא לארץ, אז יהיה איזה כיף, יש מי לצאת, כזאת, מישהו מגניבה, היה כיף, יש די, והוא ילך. זה יפה שזה התחיל ככה. אחרי פחות משנה, שהתראינו אולי 8 פעמים בשנה הזאת, עברנו לגור יחד. עם הילדים, עם כל הלוק. התאהבת בו? אני חושבת שמאוד מהר. מאוד מהר? מאוד מהר. אני חושבת שאיתו ממש הרגשתי מה זה לאהוב. הוא הציל אותי מעצמי באיזשהו קטעים. במה? מלא דברים, כאילו, תמיד אני אומרת לו, הדבר הכי טוב שהוא נתן לי בחיים, באותה תקופה שלא הרגשתי, זה הוא נתן לי להיות אימא. היה לי זמן להיות אימא, כי לפני לא היה לי זמן. שהיו לך ילדים עוד לפני. כן, פשוט לא היה לי זמן. עשיתי הכל על אוטומט, כאילו, לקחת לגן, בית ספר זה, להלביש, אוכל, סנדוויצ'ים, תמיד גם הכל בכיף, ומוזיקה, כאילו, באמת הייתי בתוך כל החוויה הזאת של אימהות, שהייתי שרופה על זה. אבל בריצה המטורפת של החיים. אבל רצתי כל הזמן, לא היה לי... ושהכרתי אותו, ועברנו לגור יחד, באיזשהו שלב פשוט לא הייתי חייבת לעבוד, לא היה יותר לחץ. פתאום קמתי בבוקר, ברגוע, וכן, זה היה משנה חיים, היה לי זמן ללכת עם הילדים לחוגים, לנסוע לספארי, לעשות דברים כאילו שפחות הצלחתי במרוצה של החיים לעשות לפני. וזו המתנה הכי גדולה שהוא נתן לי. היה לי זמן לעצמי, לילדים שלי. זה מדהים. את יודעת, כי רוב האנשים, אפשר להגיד, רוב האנשים בארץ, האימהות, אין להם את הזמן הזה. כאילו, אני בטוח שכולן מוצאות את הזמן ליהנות וזה וזה, אבל להבין שאת נמצאת בתוך איזה מרוץ של חיים, גם מפרנסת, יש לציין במצב הזה של אימא יחידנית. כן. מפרנסת, לא אמרנו את זה, כן? אז אני מדבר על אימהות יחידניות בסיטואציה הזאת. עבדתי בזה 3 עבודות. כן, עובדת ב3 עבודות וזה. אין לך באמת זמן ליהנות. אתה עושה על אוטומט, מה שצריך. בדיוק. כן, הגדולה שלי הייתה עם סכרת נעורים, הייתי חיה איתה בבתי חולים מגיל 2.5 מיליון פעם, בתי חולים ואשפוזים ויוצאים וחוזרים, וכאילו, אתה יודע, כאילו החיים היו כל כך, הם היו בעומס, לא שלא עשיתי אותם בכיף, באמת, היה לי כיף עם הילדים שלי מאז ומתמיד, אבל לעצור שנייה ולראות אותם ולדבר, ושנייה לקחת אוויר, לא היה לי את זה. זה הנקודה הזאת, לעצור שנייה, לראות אותם. כולם אימהות. אבל אמרתי לך, כאילו, אני ממש מרגישה שעשינו את הטעות שחיינו, שפיתחנו את זה, שאנחנו רוצות להיות נשים מצליחות וקרייריסטיות. ממש כאילו, טעות של החיים. התקדמנו אחורה, זיינו אותנו. שימי לב, פה את פותחת מלחמה ישירה על כל הפמיניסטיות. אני אומרת... אז את צריכה להסביר את עצמך. קודם כל, בוא, שנייה, אני לא נלחמת באף אחד. לא, ברור. אני לא מעניינת אף אחד. אבל מה שאמרת עכשיו הדעה שלי היא לא קובעת כלום. בסדר, אבל הפמיניסטיות יגידו... ובתוך חציה לי קריירות, ואני עדיין עובדת ועושה דברים. אוקיי. אוקיי? אני אומרת, כי אני רואה בך אישה מאוד עוצמתית, ומאוד בעשייה, ומאוד פמיניסטית, אפשר להגיד. כן, אבל תקופה מאוד ארוכה, כשיכולתי, והילדים שהיו קטנים, ויכולתי, אני מדגישה, לא לכולם זה עובד, לא לכולם זה מצליח. מאוד נהניתי להיות בבית, עקרת בית. בחייאת דינק, לסדר בית, להכין אוכל. אני רוצה רבע שעה, ואני יושבת עם סיגריה, רואה סדרות בטורקית. רבע שעה, אני מסיימת את כל הבית. אם אתה עושה את זה כל יום, רבע שעה. באמא שלך איך עושים אוכל, זורקים לסיר הכל, סוגרים 4 שעות בתנור. כל הפיקציה הזאת, בישלתי כל היום. בטוח הייתי אומרת את זה תכלס. הרצפתי, זורקת במכונת כביסה. מוציאה את הכביסה, מקפלת, זהו. בוא, עקרת בית זה, מישהי עקרת בית, מבחינתי יש את קריירה מצליחה, היא בחורה ברמת על. ומה... והם בקאנטרי, והם מי הולך לעשות שיעור הרסלים ב10:30 בבוקר? מישהי שיש לה עבודה? האמת שלא. כל אלה שתלויות לידי הם ההרסלים. הם סיפור הצלחה. לא זאת שבמשרד דופקת עוד 2,000 שקל. או 200,000. זה בכלל לא משנה, מה היית עושה עם הכל? יש לנו פרק זמן לבזבז שאנחנו לא יודעים אותו, דיברנו על זה. אז את טוענת שהמעמד האישה, שהפמיניסטיות הצלחה זה עניין שבעיני המתבונן. זה בעיני המתבונן. את אומרת, לא כמו צריכה... עצב, כמו שמחה, כמו הצלחה, כמו... הכל בעיני המתבונן. כן, מבחינתך עקרת בית מצליחה שיכולה להיות בשיעור יוגה הרסלים ב10:30 בבוקר, או שיעור עמידת ראש או גלגלון, הצליחה בחיים. מה? בוא, שגרתי בהרצליה פיתוח מהות, אנשים שם זה, היום נלך כולנו ללמוד לשחק גולף. הולכים, לוקחים מסכן אחד שאמרו לו, אתה המדריך. מתלבשות עם תלבושות של הגולף, קונות את המקלות, נשים לגולף בקיסריה, ואם אחרי 4 דקות הבנו שזה קשה, הזמנו בקבוק שמפניה רוזה וישבנו על הדשא, הסתכלנו על הדשא.
יום אחד הם באו, היום נשים כולם, עושים שיעור ריקוד על עמוד. נרשמנו 10 שיעורים, היחידה שעשתה 10 שיעורים, אני, אחרי שהם הבינו שיש סימנים כחולים בגוף, נתקעים בעמוד, נופלים, וזה באמת ספורט, עבר לכולם, אבל בתלבושות שדפקנו לשיעור על העמוד. חבל על הזמן. וואו, איזה לוקים. אתה מבין? אז כאילו, הצלחה זה עניין... תשמע, היום הראשון בחיים שלי שלא עבדתי שהייתי עם סטיב. הילדים הלכו לגן בבית ספר. קמתי בבוקר, הוא לא היה בארץ, הסתכלתי, היה לי מנקה בבית, היא נקטה, התלבשתי והרדתי לבריכה. פתאום היה לי בריכה, אני בן אדם שמתגנב זה עבר 7 שנים. מתגנב לקאנטרי עם הילדים, מרימים לי את הגדר, אנחנו נכנסים מתחת לגדר. אני והילדים ודוחפים את הציידנית. אוקיי? כאילו חופרים כדי לעבור מתחת לזה, מתגנבים. החברים שלי העניים היו שירים כקורח בעיניי. בגלל זה בעיניי המתבונן. כמה בבוקר, יש לי בריכה בבית. אני נשכבת בבריכה עם עצמי, טון לאישה, ואומרת, שיט, מה אני עושה עכשיו? כן, כזה. פתאום הייתי צריכה טיפול. לא, מה? פתאום הייתי צריכה טיפול. מה עושים עם החיים? זה בדיוק זה, אבל את מבינה? אתה מבין? אז אני כבר הבנתי את כל הקיצוניות הזאת ואת המקומות האלה, והייתי... עכשיו, זה לא, אין דרך חיים. החיים באים אליי, ואני או, לצורך העניין, לא קופצת מעל בעיה, או זזה הצידה. אין לי כוח. אני גם יודעת שמה שבעיה עכשיו, מחר זה לא משנה בכלל. זה בדרך כלל ככה. כאילו אם אתה עוזב את זה, זה רוב הזמן נפטר. אל תיגע בזה, ייפטר לבד. למעט דברים מסוימים מאוד ספציפיים, אבל כן. לכל דבר יש יוצא מן הכלל. כן. גם אני חצי תימניה, וזה קשה. שזו בעיה בפני עצמה. אתה יודע שהדבר היחיד שטוב בתימנים, זה התימניות. פתחתי עוד חזית? כן, עוד חזית. מה יש לנו עכשיו, קרייריסטים, תימנים? עוד חזית בטוח, תימניות יהיו מבסוטיות. מזל שלא נתתי את הכתובת המדויקת של הסטודיו. של הסטודיו. אני סוגרת מחר, אני סוגרת. לא, אני חושב שאנשים מאוד מעריכים את הכנות הזאת ואת ההומור הזה, ומי שלא טוב לו, את מאוד אהובה. יום טוב לו. יש לציין שאת מאוד אהובה. יש לך מאות אלפי אנשים שמכירים אותך וחברים. האמת שאני מכירה המון אנשים. נכון? השבוע יצאתי משיעור הרסלים, באה בחורה אומרת לי, את יודעת, אני מכירה אותך, את גרת ברעננה, הייתי איתי בבית ספר, בחטיבה. עכשיו, מרגש היה שהיא זיהתה אותי, אהבתי עליה. כן? מה זה התלהבתי שהיא זיהתה אותי? למה? זה אומר שהוודג' בסדר. שהוודג' בסדר. כן. זה מה שזה אומר. ומה באותו רגע השמח אותי? מה? שבדיוק ירדתי 3 קילו בחודשיים האחרונים, אז היא רואה אותי רזה. צער עולמי כעולם הנמלה. באמת. גדול. תגידי. נדבר על ציון. מה היית ממליצה לבחורה בת 18 כרגע, שככה מרגישה בסדר גמור עם עצמה, וכל ההורים שלה אומרים לה, את בעייתית, וזה... לא להתחתן עם אליקו. לא להתחתן עם אליקו, דבר ראשון. לא להתחתן עם אליקו בנות, כן. אוקיי. קראו לו אליקו לבעל הראשון שלך? לא, זאתי שבת 18 עכשיו שמתחרטת שהתחתנה עם אליקו. אוקיי. לא הבנתי מה אמרת. אוקיי. שיצא לאנשים לקחת גלולות עם התינוק ברקע. כן. סתם, לא שופטת, אני מה את אומרת לבחורה בת 18 באמת? קודם כל, את האמת, בחורות בת 18 לא מקשיבות לכלום. בוא נגיד את האמת, זה לא משנה מה אני אגיד. זה באמת לא משנה. קודם כל לא משנה שום דבר ממה שאנחנו אומרים, אף אחד באמת לא מקשיב לנו. נכון, במיוחד שזה סאטירה. כן, במיוחד שהצערנו גם, אבל מי שרוצה, מה באמת היית אומרת לבחורה צעירה, מה הגישה לחיים, איך להתייחס לדברים, שנמצאת בסיטואציה הזאת, שאת היית בזמנו, בעייתית, לייבלים, הדבקות כל הזמן, את לא בסדר. אני אגיד לך מה קורה היום. היום, לכל דבר יש אבחון. היום הילדות מאובחנות. גיל 18 כבר עם אבחון מבית ספר עם 8 הקלות. 1? 8. 8 הקלות. 8 אבחונים. כולם יש להם הפרעות קשב וריכוז, כולם. יש עכשיו אבחון למי מרוכז. כן. כולם על הטנט, שמטנט, לא יודעת, כל מיני חומרים, לא יכולים לחשוב לבד, לא מסתדר להם הראש. כולם מאובחנים בהיפראקטיביות, בהיפר-זיפר, לא יודעת, כל אחד יש לו מיליון הבחנות, זה יש לו גרס רפואי, זה יש לו קוק מחלים, לא יודעת, יש להם כל מיני שמות. קוק מחלים, כן. יש להם כל מיני, לא יודעת, באמת אני לילדה בת 18 הייתי אומרת לה, קומי בבוקר, הכל בסדר, כאילו, תעשי מה שאת רוצה. אין לי איזה משהו מיוחד,
פשוט לא להקשיב לאף אחד, ולא לקחת דברים היסטרי, ולא להיות דרמה, בלי דרמה. קשה להיות בלי דרמה בדור הזה, אה? וואי, זה דרמטיים. קשה. לא יודעת למה. אני מאוד דואגת להם, הם לוקחים ללב. באמת? וסמים, אפרופו סמים. אנשים מדברים איתי על סמים, כאילו קנו ביסקוויטים. לא הבנתי. אנחנו היינו מפחדים... אנשים אני לא לקחתי סמים בחיים, אנשים שהיו איתי וקנו סם, מה זה החבאות, עניינים. חשבנו שמרגלים אחרינו 007, סיבה בלתי אפשרית. מה קורה איתם היום? לא הבנתי. גם אני לא. אני במקום של עצמי, ואנשים כולם עם הדילרים על הקו, חייב לרוץ, הדילר שלי כבר אצלי בבית. לא הבנתי. מה, זה נהיה מגניב? אני פספסתי משהו? זה כבר כמה שנים ככה. אני לא ביקום, מה? לא, את לא ביקום. והאמת שאת חיה בלב ליבו של הגיהנום. אצלי הכל קורה. תקשיב, אני מלבישה די-ג'ים, אני מלבישה אנשים שבאמת הולכים למסיבות ורייבים וזה, לא רק בארץ, בכל העולם. ואני כל היום שומעת, כרטיסים ודילרים. זה כל היום, ומי אמר לי, לרלרת? רק על הדברים השטויות האלה. יכולים כרטיסים, דילרים, סמים. מטורף. אני דואגת להם, אני כמו אמא שלהם, אני לפעמים כותבת להם, חזרת הביתה, הכל בסדר, אל תעבור את המינון, אני לא יודעת, אני אומרת להם משפטים שאני לא מבינה מה אני אומרת. לא יודעת איך הגעתי למצב הזה. יוצא לך, את דואגת לאנשים גם בתל אביב, אני נורמלית. כן, כן, לגמרי. בתל אביב את נורמלית לגמרי. ממש. לגמרי. אני עכשיו יצאתי עם הארון שלה, אני לא עושה סמים, וזה גם כך אף אחד לא מאמין לי, אבל אני לא. לא מאמינים לך? לא, אף אחד לא מאמין. כי גם לי לא מאמין. גם אתה לא האמנת לי פעם. לא מאמין, נכון. ששאלת אותי, אמרתי לך, בחיים לא ניסיתי, לא נגעתי, לא עשיתי. אבל זה בסדר, גם לי לא מאמינים שאני בלי סמים. אנשים בטוחים שאני עושה סמים. אחי, אתה בן אדם הכי מעצבן בעולם, כוס יין, אפשר לשתות איתך, פשוט. גם אתה זקן, מה שלך להיות מכור? מכור למה, אחי? אתה עוד שעתיים לא פה. לאן אתה מכור? קודם כל, בראש ובראשונה, אני מכור, את יודעת למי, זה אחד. זה הבעיה הכי רצינית שלך בכלל. אתה יכול לחזור לשתות, לעשן, מה שאתה רוצה. שם אתה נפלת הכי חזק. שוב, אנחנו ייצרנו, הפרק הזה בציון דרך הוא סאטירה. סאטירה. לא לקחת מפה כלום ברצינות. אני כבר רואה את הטלפון הראשון שאני אקדם. אבל מה זה מכור? מכור זה לכל החיים. מכור זה... בסדר, אבל אתה יודע, יש גיל שאומרים, אוהבים אותך ציון, מותר לך הכל כבר. אתה בן 50 עוד שנייה. מותר לך הכל, מותר לי הכל גם ככה, גם עכשיו. אבל אתה מפחד מזה פחד מוות, לא? אני לא מפחד משום דבר כפרה. אז למה אתה לא שותה איתי כוס יין? כי אני לא נוגע בחומר. למה? אם היית אלרגית לאפרסק, אם היית יכולה, נגיד, לקבל פריחה חריפה מאפרסק, או למות, אני לא אוכלת פירות וירקות, אני אלרגית. אז יופי, אז את אלרגית. נכון? לפירות וירקות. לא יכולה לחשוב. אני אלרגי לחומרים, אלרגי לאלכוהול. מי שאוכל לידי בננה, אני עוזב את החדר. אז בדיוק, אז זה העניין, אני אלרגי לאלכוהול. אם אני אגע בחומרים האלה, זה עושה לי לא טוב באמת. גם בירה קרה על הים, אתה לא מתגעגע? שום דבר, אני אלרגי. את יודעת איפה האלרגיה באה לידי ביטוי? שאתה לא שותה אחד. לא, קודם כל כן. קודם כל אצלך זה ייגמר בבירה הקרה על הים. כן, אני יכולה לפתוח בקבוק ים, זו כוס וללכת. אצלי זה בשתי דקות יעבור לדילרים, סוכנים, זה כרטיסים. וואו. זה בדיוק העניין. לא, זה גם עולה לך מלא. אני מכור. אז בעצם שזה עולה לך, אתה יודע, מהמקום שלי לפחות, בניסיון שלי, אף פעם לא התייחסתי לעלויות של הדברים. מי ראה את זה בכלל? יש לי מיליון, חייב מיליון, זה בכלל לא מעניין. כאילו לא עשיתי חשבון לכלום. כן, האמת שאני לא מהתחום. הדבר היחיד שזה גורם לי, אני בחיים לא נגעתי בסמים, כי פחדתי מה יקרה לאנשים שאני אוהבת. זאת אומרת, כשמישהו לידי לקח סמים, אני נלחצתי. אני דאגתי להם. אוקיי. אז לעולם לא נגעתי, כי אני הייתי שומרת עליהם. אוקיי. אתה מבין? אז אני לא כל כך... כשהיום אני שומעת חבר'ה צעירים שהם עושים סמים, אני יכולה להתקשר לאנשים אחרי האפטר ולשאול אותם, תגיד, אתה בסדר? הגעת הביתה בסדר? או בכלל לא לזכור בחיים שדיברתי איתו. אני צריכה לדעת שהוא הגיע הביתה. כן. אבל זה מפחיד אותי שזה כבר לא... זה כאילו לא בושה, זה לא מוזר, זה לא נורמלי. פחות או יותר כמו החלף סויה והפרה מומו הרגילה. לא, עכשיו, מה הקטע הכי מצחיק? תוקעים סמים, ואז הולכים לג'ים, ושותים שיבולת. באמא שלכם? כן, כן. כן, הולכים לג'ים, שותים שיבולת, אוכלים ירוק, אבל דופקים סמים. לא הבנתי את זה. כן, גם אני לא, יש קונספטים שלא נבין לעולם כנראה. אולי יום אחד נעשה פודקאסט של צעירים, ננסה להבין אותם. האמת שעדיף שלא. לא, אה? לא, אני מעדיף לא להבין את זה, כאילו, באמת. מאסתי בניסיונות להבין את הדברים האלו. ומה יהיה עכשיו, נגיד,
עם החבר'ה הצעירים וזוגיות? מה קורה בתחום הזה של החבר'ה הצעירים וזוגיות? מה עובר עליהם? בכלל מושלם, התחום של זוגיות ומערכות יחסים מה העניינים איתם? מתפתח ברמות חבל. על מה הם מדברים אני לא יודעת. כן, את יודעת, פעם ממוצע הגירושים היה 10%, לפני כמה עשורים. עד לפני, אני חושב שלפני 15 שנה קראתי שנתון ש2/3 מהשלם מתגרשים. אוקיי. ההפך, אז צריך להיות יותר קל להתחתן. זה לא לתמיד. בדיוק. למה אתם לא מתחתנים? למה אתם לא עושים ילדים? מה קורה? למה אתם מחכות לגיל 40 ותורם זרע מבנקוק? ולא, כל מיני דברים שאתם עושים. לא הבנתי. תתחתנו, תעשו ילדים, תשחררו אותנו ההורים, שיהיה לנו מגניב, ותגרשו אחרי זה, גם ככה כאילו אתם מתגרשים. אני הייתי גרושה בת 26. די, איזה יופי. כן. יושבת לי על הבר, יפה, צעירה, גרושה, 3 ילדים, אין לחץ על ילדים. יש לי אפשרות בחירה. מעולה. אז מה את אומרת להם? תתגרשו מוקדם? חתנו, תעשו ילדים, אחרי זה מה שיהיה. באירוע, את לא רוצה להצטלם לראות צעירה? כן, זה חשוב. זה המהות. לא, עכשיו, אומרים שאחרי גירושים אתה מבין יותר, זה כי אחרי טעות אתה מבין יותר. עשית טעות מוקדם. עשית טעות מוקדם. הבעיה שאי אפשר ללמד אף אחד לעשות טעות בזמן. די, נו, אתה יודע איזה כיף זה להיות קלה? הייתי עושה את זה עוד 100 פעם. בסדר, זה כיף להיות קלה כבר, אבל לא לכולם זה מגיע בזמן. ואי אפשר להסביר לאנשים וגם למה, בעצם זה הפוך מהאידיאל. אז טוב, תעשו ילדים. בסדר, תעשו ילדים. תעשו ילדים, אל תחתנו. ומה? מה לגבי זה? זה קל להביא ילדים בלי נישואים? מה? ילד לא צריך, כן ביתי, לא צריך. לעשות את הילד, אם תנסו או לא, זו אותה פעולה. לעשות את הילד זו אותה פעולה? נשוי או לא נשוי? אתה יודע. איבר מין נשי, איבר מין זכרי. זה חידוש, אוסי. אני ציון, אני מתפלאה לך עד החתונה, no sex until marriage? no sex until marriage, כן, בדיוק בבית ספרי, אבל אני אומר, יש שם סוג של אחריות. אתה מביא ילד לעולם, בתפיסתי בכל אופן. כן. ברצון, עוד פעם, עם כל הניסיון וכל מה שעברתי וזה, האידיאל לא אמור להיות... בונים כאן משפחתיים, מביאים ילדים לעולם, זוג הורים מגדלים את הילדים יחד. מקווים לטוב, וזהו. מה אתה יכול לעשות חוץ מקוות לטוב? מקווים לטוב, אנחנו מקווים לטוב כל הזמן. אבל לבוא להגיד, חתנו, תעשו ילדים... עכשיו הייתם יחד 6 שנים, 7. החבר ה-80 שלך, את בת 35. כן. מה מבטח אותך שזה יעבוד? שום דבר. נו. מה מבטח אותך שתמשיכי לתפוס את... מה שבטוח, זה מבחינה פיזית, כן, יעבוד יותר טוב. מה מבטח אותך שתמשיכי לתפוס את אלוהים בביצים עוד 20 שנה? שום דבר, אני כבר ביטחתי את עצמי. בדיוק. עכשיו, אני כל הזמן אומרת, תקשיב, אם אני באמת, שאלוהים ייתן לי רק בריאות, אם אני אקום בריאה, הכל בסדר, הכל יהיה בסדר. אני לא דואגת ממה יהיה. תקשיב, אנשים מדברים איתי סתם. חבר'ה צעירים, נולד להם תינוק. הם דואגים לעתיד של התינוק עכשיו. כן, מה זה נותן לך? מה שלך ידאג לו לעתיד? תגדל אותו באהבה, הוא ידאג לעצמו. בדיוק. לא הבנתי. אבל זו גישה שלא כולם מבינים. לא יודעת, ברוב שהם מחפשים מי מתאים להם ומי לא מתאים להם, ומה לא טוב לו, ומה כן טוב בו, ומה הוא יעשה בעתיד, ומי הוא יהיה, ואיזה עדה, ולא יודעת, מיליון שטויותים, הם לא מתחתנים, הם לא מביאים ילדים, הם הכל לאט. לא שאני מתלוננת, הבן שלי בן 26, הוא מתחתן עוד חודש וחצי, אבל... גם מקרה שלך זה יצא טוב. אבל הוא מגיל 8 אמר לי שהוא הראשון שהתחתן ויביא לי נכדים. מגיל 8? כן. יש לו איזו מחויבות לעשות אותך סבתא, אה? לא, אני חושבת שהוא פשוט איש משפחה מאוד. כן. כזה גבר של אישה אחת, לא... הוא תמיד היה מגיל 0, חברה 3 שנים, אתה יודע, ילד מ-12, חברה 3 שנים. כאילו, הוא תמיד היה מאוד איש של בית. שרופה עליו. ילד טוב. כן. בכלל, הילדים שלי יצאו מה שילדים טובים. מה הם זה עושים? כמו תל אביב, זה מהשגעת, יצא נורמלי. מה הם עושים? שני היא קרימינולוגית במקצוע, והיא כרגע מרכזת שכבה בבית ספר פרטי כלשהו, היא כאילו עם תלמידים כל הזמן. מהמם. כן. היא הטיפולית, מאלפת. שחר נדל"ן, אמא זרקה אותו לנדל"ן, לך לנדל"ן. איך נדל"ן, אני פה. ושירז היא הקרדשיאן שלי. איך היא אמרה לי אתמול? היא נמצאת בסרביה. עכשיו, היא עלתה על מטוס, נסעה לסרביה. מה יש לה בסרביה? היא נסעה לנוח שנייה, ובאה לסרביה, כי אני והיינו לפני כמה שנים, והיה קזינו שאהבנו, אז נראה לי שהיא רצתה לשחזר את האירוע. היא אוהבת את סרביה. היה לה תקופה שהיא גרה שם קצת. אז נראה לי הלכה קצת לפגוש גם חברים שהיא לא ראתה הרבה זמן, וזה נסעה לסרביה. והיא מדברת איתי אתמול, והיא אומרת לי, איך אני מסדרת את מה שאני אוהבת לעשות בחיים ובמקצוע? מה את אוהבת לעשות בחיים? עד לי, אני רוצה רק לטייל ולטוס ולהיות בבתי מלון. מה הבעיה?
אז אמרתי לה, אני מעולמי הצער, אני יודעת שיש אפשרות אחת, היא בלוגרית. כן, מבקרת בתי מלון, או בלוגרית של בתי מלון. אז אנחנו ננסה להבין איך מתחילים, מאיפה מתחילים. כי בעיקר טסה. היא טסה חוזרת, עושה כמה פעולות, קצת כסף זה, יש לה מספיק, היא לא איתנו, שוב, היא נסעה. היא מאוד כמוני. זה לא משנה מה שיהיה לי, אני קודם כל בזבז את זה, ואני אסע לאנשהו, ואני כאילו, התזוזה הזאת. אני חושב שיש איזה סוד טמון בלגלות מקומות חדשים, להביא חורים נידחים שלא ראינו, לחקור מקומות של נופש, ואז להציע את זה. את יודעת, היום הכל ברשת, באינסטגרם. אם היא מנהלת חשבון אינסטגרם, כמו שצריך מתחזקת אותו, את הסושיאל של הדבר הזה, יכולה להרקיע שחקים. זה מה שאני אמרתי. כסף ויכולות, ואמא שאומרת לה, תטיילי. אני בגדול, אני רק רוצה שיהיה לי שקט מהם. אני כותבת להם בשבוע טוב, כולם ענו לי שבוע טוב, אני צריך לדבר איתם יותר. כאילו, מיציתי את האירוע. אל תפריעו לי, אני לא אפריע לכם, כי אני מפגש בשמחות. הנה תביעה מארגון ההורים. גם עם ההורים הסתבכתי? שיט. אופס, I did it again. בוא נבחר עוד קבוצה. נדבר על ערבים? ערבים, דתיים, לא חסר קבוצות. בוא נגמור את כולם. אפשר לדבר על כולם איתה. נגמור את כולם. לא, אבל אנחנו לא ניגע לשם. מה עם השוודיות? השוודיות זה חזק, כי זה מתגלגל מהר לפוליטיקה, הם נוגעים בזרמים האלו. פוליטיקה, אלוהים. הפודקאסט הזה הוא א-פוליטי. פוליטיקה, אלוהים, פוליטיקה. מתה על פוליטיקה. שרופה פוליטיקה. ואני אגיד לך מה בחרתי את המת. נו. לא, תקשיב, אני תל אביבית בעייתית. נו. לא, את עדיף? ואני מורידה עכשיו עוד 90% מהאנשים. אין צפיות, ירדץ. תשים את החלק הזה בהתחלה, תחסוך להם את כל השעה. זה פרק סאטירה, זה משהו מרענן בציון דרך, עם כל הרצינות. אני, כשהיה בחירות, אני הבנתי שאנחנו בבעיה. כולם יצאו לרחובות, כל החברים שלי, השוחרי שלום וזה, כאילו. בוא נגיד שכולם היו בקפלן, אני חילקתי סנדוויצ'ים וארטיקים לשוטרים. רחמתי עליהם נורא. באתי לעזור. אמרתי, אני לא אקח צד, אני אהיה אום. אני אהיה אום, אז חילקת לשוטרים סנדוויצ'ים וארטיקים. זה נראה לי הכי הגיוני. חם וזה, דחיפות, ועכשיו, קפלן, הבן זוג שלי הוא אנגלי, כשאני רוצה להסביר לו, אני לומדת לו סלנג ישראלי, אז כשאני רוצה להגיד לו שמישהו מתלונן הרבה, הוא יודע שאני אומרת לו, מקפלן, ואז הוא מבין. כאילו, זה מושג, זה לא מקום. זה מושג. כאילו, אתה קפלן זה, אתה מתלונן? קפלן זה פולניה, בקבר תראו אותי. אוקיי. ואז אני הבנתי שחייבים לאזן את זה. אז כדי לאזן את זה במוח שלי, זה נראה לי נורא הגיוני לבחור בבן גביר. אז בחרת בבן גביר. וסטיב בדיוק עשה עלייה, אז לקחתי אותו גם, אמרתי, תקשיב, אתה תשים מה שאני אומרת לך, כי אם לא, אני לוקחת לך את התעודת זהות. ואז הבן אדם לא מבין כלום בעניין. יושב לו בבית קפה, השכונתי שלנו, ושואלים אותו, מה, בחרת? אז הוא אמר להם, בן גביר. בן גביר. לא, מה? בן גביר. אתה יודע, בא לי הביתה, אומר לי, מה עשית לי? ומי בחרנו? פושע! בלב תל אביב. לשבת לדבר על זה שהוא בחר בבן. זרקתי אותו לכלבים, והוא גם לא יודע למה. אשתך משוגעת, למה אתה מקשיב לה? זה היה נראה לי אירוע מאזן. אוקיי, אז אם כבר נגעת בזה, איך את עם הבחירה היום, עם האירוע מאזן? מה, הייתי בוחרת היום? כן. רק ביבי. באמת? אני אגיד לך למה. למה? אני כל כך מתעצבנת מהתלונות של אנשים, שחייבת לעשות להם דווקא, אין לי שום קשר לאירוע. איזה קטע, בשביל להתריס באנשים את בוחרת בו, לא בגלל שאת בוחרת בו באמת. אני לא יכולה את זה שיורדים לבן אדם על חיים, אני לא יודעת למה הוא בחר להיות ראש ממשלה, לעולם אני לא רוצה להיות ראש ממשלה, לא לבחור בי, אני לא רוצה להיות. כן. בן אדם יש לו על הראש, אני לא יודעת מתי הוא ישן, כל הזמן יש לו דברים, אני עייפה בשבילו. כן, נכון. עכשיו, אני זוכר את המשקל של עונש ופרס, אז אני אבחר בעלות אם אני מענישה אותו, או נותנת לו פרס. או נותנת לו פרס, כן. אבל אני מרגישה שירדו עליו כל כך הרבה אישית, שאותי זה דוחה. האישית שירדו עליו. אין לי בתכלס, אני מסכים איתך. בתכלס, מה זה פוליטיקה? אני מסכים איתך ליטרלי, כן? מה זה פוליטיקה? בתכלס. הרי מה שאתה בוחר, אתה לא יודע מה יהיה, מה יקרה. וסיטואציה תשתנה ויש מלחמה, אם הוא יבחר לעשות או לא לעשות, יבחר זה או לא זה. יעשה פדיחה, לא יעשה פדיחה, אנחנו לא יודעים. אני מסכים עם כל העסקנות הזאת בחיים האישיים ובירידה לפרטים, וזה גועל נפש. לשתי הצדדים דרך אגב. כן, אתה יודעת, שמעתי השבוע את הראל ויזל אומר באיזה פודקאסט שלו, שראש הממשלה שלו צריך
להרוויח $500,000 בחודש משכורת, וצריך להגיע במטוס הכי טוב, כמו שמגיע ראש ממשלת אוגנדה עם עובר הענן למפגשים ופגישות, מאוד התחברתי לזה. כן. מאוד מאוד התחברתי לזה. לא, לכבד את ההחלטות של הצד האחר. הוא הרוב, הוא נבחר. מה נעשה? לא, אם זה ראש הממשלה שבחרתי בו, וראש הממשלה שלי קצר, שלא יחסר לו, שיהיה לו שקט נפשי, שהוא יטפל, שהוא ינהל בזה. גם אם יבחר בנט, אני מכבדת אותו. אבל, את יודעת, הגבול הדק בין איפה זה נכון כבר, ואיפה לא אנשים איבדו את זה. זה כבר הלך לאיבוד. זה הלך לאיבוד, כי מצד אחד... הם מלחיצים אותי. בסדר, כי מצד אחד יש המון טענות. אני חושב שהבעיה היא העסקנות בדברים שאין עניין בהם. לא תביאו תוצאה מזה. לא מתעסקים בדבר הזה בשביל להתקדם לאיזשהו מקום, זה לא מביא לכלום. אני בעד, באמת. יש לכם איזה אג'נדה, אתם רוצים לצאת לרחובות, אני בעד. אבל אחי, האג'נדה זה לא אג'נדה, האג'נדה זה כל פעם משהו אחר. מה שלא עושים, יש תלונות, ואותי זה מדכדך. כן, זה מדכדך מאוד. לא בא לי שהעם שלי יהיה בחוץ וידכדך. זה מדכדך מאוד. יוצאים כולם קפלן, בוא נרים מסיבה, למה? לא צריך להתלונן, אפשר סתם לבוא לאירוע. הקרע שנוצר בעם שלנו הוא קרע גדול. הוא קרע מאוד גדול, אנחנו כולנו סובלים מזה, כולנו בבאסה, אנחנו כאלו אומניקים ולא... כאילו באים בסבבה, באים בטוב, בוא אחי, מה זה משנה מה אתה? אני כל הזמן שואלים אותי שאני מטיילת בעולם, מה הישראלי, מה אתם, מי אתם, כי אנחנו נורא מסקרנים. הרבה אנשים שלא יצא להם להיות בישראל, אנחנו קטנים עושים רעש, כאילו חושבים שיש 10 מיליארד. כן, איזה הבדל זה שפוגשים מישהו מהצד השמאלי של המפה והצד הימני של המפה בחו"ל בישראל. כן, ושואלים אותי, מה הקטע שלכם בישראל? אני אקשיב, אתה נוחת מהמטוס, אין כלום יפה במיוחד, אין כלום מגניב במיוחד, אין שום דבר. וואו, אנחנו לא וואו בכלום. אבל יש איזו אווירה טובה כזאת, תמיד הייתי אומרת, שמחה, אוהבים אחד את השני, קשקשים, כל אחד פותח זה, בוא זה, אתה צריך זה, נפל לך משהו, ירימו לך. מן אחווה כזאת שנורא הייתי גאה בה בתור ישראלית. עכשיו אני מרגישה את זה. כל הזמן מחפשים אחד את השני, נעלם מהעולם. צ'יל. שחררו. נעלמה צ'יליות בארץ. הם לא מגניבים יותר, לא כיף. בחברה הישראלית, כן. ליטרלי לא מגניב. לא מגניב. ליטרלי לא מגניב פה. בגלל זה אני שקועה בעולם שלי, הבועה שלי, שהיא מגניבה והיא כיפית, ואל תיגעו לי בה, ולא אכפת לי מה אתם בוחרים, ולא אכפת לי מה... יש לי חברים יש לנו שיחות נורא מצחיקות עם חברים, שזה מגיע לדבר על פוליטיקה, עזבו, גם האמת, אנחנו גם לא קובעים כלום. אני, כעצמי. אני לא אשנה כלום. ברור. שחררו אותי מזה. הכי טוב. יש לי חברה, הכי כאילו, קפלן, הייתה בהפגנות, הייתי אומרת, טוב, אבל אם כבר את בתל אביב, תעלי לקפה, מה אכפת לי למבט? כן. כבר פה, תעלי לקפה. לא מעניינתי מה הייתה הסיבה שהגעת. תשאירי את השלט למטה. את השלט למטה ותעלי לקפה. כן, זה גדול. כמה את חושבת שהחברה הישראלית מהמצב שהגיעה נזרקת באמת באינדיבידואליות אל תתחיל איתי עם המילים שלך. לא, שכל אחד נזרק לעצמו לפינה שלו. כמה הלא מגניבות החברתית הזאת הופכת אותנו להיות... זה משפיע. כן, אבל אני אגיד לך, אני באמת חושבת בסוף, שבני אדם ובני אדם נפגשים, וזה עוד פעם חוזר לעניין הפודקאסט, בוא נקשיב לשני אנשים מדברים. כן. אם שני אנשים יושבים ומדברים, זה סבבה. שמאחורי המקלדת כל אחד... אז כן, תשים את שתי הבן אנשים ביחד, כולם יקחו שנייה אחורה, יסתכלו בעיניים אחד לשני וידברו, הכל יהיה בסדר. עכשיו, שלום עולמי אני כבר לא אעשה. כן. אז בסדר. אני בהחלט מסכים איתך. שמעי. תשמע, גמרת לי את הריקה. מתי מעשנים? נצא לעשן? בוא נצא לעשן. זה עוד סיבה טובה לסגור פרק, זה בחיים לא קרה. שומעים, אנחנו מתים לעשן סיגריה. היינו ממשיכים בכיף לדבר איתך. אבל אנחנו חייבים לעשן סיגריה. קפה סיגריה, יש כאן ביסקוויטים, 1930, אני חייבת לעשות אותם. אתה בא לשבור את זה, זה מתקפל, נייר בכלל. עושי חיים שלי, תודה שבאת אליי לשעה מרעננת. מרעננת. בציון דרך. תקשר אליי שטוב לך. היה לי כיף לפגוש אותך. חיים שלי. סתם, אני אגלה לכם סוד, הייתה לנו שעה ריקה באולפן, בשביל זה הבאנו את אוסי. נכון, הייתה פה במוסך למטה, היה חור. אני מת עלייך, שרוף עלייך, אני מודה לך ולמי שבזכותה... נפגשנו. שמבקשת להישאר אנונימית. אנונימית, אלק. לא תכי לא בא לאירוע שלנו. זה שנפגשנו, זה באמת לא בסדר שהיא לא יושבת פה מצד ימין, בתוך האולפן, אבל אנחנו נטפל בה אחר כך, אני ואת. לפי מה שאני מכירה אותה, היא תעשה את העריכה. אז תודה עלייך, כפרה. תודה, איזה כיף שאת חברה שלי, איזה כיף שאנחנו מכירים. We made it. We made it. Yes. מעניין מי יקשיב לנו.
כולם. סאטירה. אוהב אותך. לא לתבע אותי. ביי.